זקנה אחת הייתה בירושלים. זקנה נאה שכמותה לא ראיתם מימיכם. אור עיניה חסד ורחמים, וכמתי פניה ברכה ושלום. ועוד זאת הייתה בה, זריזות של עלמות. אלמלא בגדי זקונה שעליה, לא ניכר בשמץ זקנות. השמש שוקעת, מטאטא הרחובות אוספת העלים היבשים. בסמטאות שכונת נחלת אחים, פוסעת אישה זרזרה ונמוכת קומה, כובע סרוג לראשה. לפתע נשמע צעקה, אני רעבה. למעלה, בדירה חשוכה, ישבה קשישה אחת ובכתה. האישה הזרזרה, מהירה והביאה לחם טרי, גבינה וחלב. היא רחצה אותה, נקטה את הבית וכיפסה את ערימת הבגדים. דודה, מי שלח אותך? שאלה הקשישה. האישה חייכה עליה, קדוש ברוך הוא שלח אותי. כשהייתי בגיל שש, היינו ביום שישי של הסבא שלי, מכינים לחם חם וגיש וכסף מחלקים לעניים. הרבנית הגיעה לשכונת נחלת אחים שבירושלים לפני 50 שנה. היא נעלה מפעל לרקמה תימנית, אבל עזבה אותה לטובת מפעל שצדקה ועזרה לזולת. מפעל הצדקה שלה, סקולת נעמי, הנקרא על שם אימא שלה, פועל בתחומים רבים. כשנולד לי הבן הקטן, הבן הגדול שלי, ולא היה לי בגדים. אז אמרו לי שיש איזה מישהי בשכונה שנותנת בגדים. אז באתי אליה, ונתנה לי בגדים לילד. נעליים, יש נעליים? בסדר. שבתושתי סקיות. את יקרה ואשתו יקרה והוא יקר. מה שאני אוכל לעשות דברי צדקה ומצווה, זה מה שמלא את מחשבתי ואת רצוני. הרבנית הייתה בת 11 כשניסה לבן דודה, הרב יוסף קפח. כל בוקר הם קמים ב4:30. הוא לומד תורה בקומה התחתונה, כשלמעלה הרבנית מתחילה עוד יום של עמל. אמא שלי אומר, ביתי, עכשיו את עקרת בית. את, אם תשמעי אישה עניה, אישה ילדה ואין לה, ילמנה אין לה, את צריכה לתת לה. תראי, עכשיו באה אחת, זקנה, היא גרושה, עם 5 ילדים. אלא, היא אומרת שאין לה כלום בבית, אין לה מלבשה, אין לה שום דבר. מה אני אומרת? לרבנית יש 3 ילדים, דוד, נעמי ואריה. ויש גם הרבה אחרים שמרגישים שהיא אימא, דודה או חברה. כשמסתובבים עם הרבנית, תמיד פוגשים באנשים מרתקים. אני לא הייתה לי אימא. אימא שלי נפטרה בגיל חודשיים. ואני ביקשתי ממנה אם אני יכולה לקרוא לה באימא שלי. כשאבי נפטר, בערב כיפור, זה הדבר הכי עצוב. ישבנו שעתיים, נגמר. כאילו לא היה, ואבא שלי היה אדם גדול. את היית רוצה לחזור לתימן כדי לבקר? לבקר, כן. כן. לראות מה השתנה, כן. אבל אסור עכשיו. החלום של הרבנית היה לעלות לארץ ישראל. אותי הוכיחו לעלות מטורונטו. זה היה החלום של ההורים שלי. הרבנית סיפרה לי שבנה נפטר בעלייה ארצה מתימן. היא לא רצתה לדבר על זה. זה המחיר שהיא שילמה כדי להגיע לארץ. אני לא שילמתי מחיר כזה. הרבנית שומעת את הבגדים שהביאה מתימן בארגז שמתחת לספה. תרצה ושלומית הנינות באו לסבתא כיפורי מתקרב. אצלנו זה היה כל... פה את יכולה מהבוקר עד הערב להישאר באותו הבגד. שם אין דבר כזה. שעת העבודה זה בגד אחר, אחר כך של הבית בגד אחר, את יוצאת בגד אחר. אז את מעדיפה? מה שאת לבשת פה או מה שלבשת שם? מה שלבשתי שם זה היה מודרני שם. מה שאני לובשת פה זה פה מודרני. הגעת פה כנג'וס, ונעמיקה יד ומחבוס. זה יופי, זה רודה.
תריחי. זה טוב לכאב בטן. מפורך נכנס מפור יצא. יאללה. את יכולה למצוא. תודה לאל שיש על החד. חיפשתי הבן לביצה. במשך שנה הכנו ביצים, היו שותים ביצים, הרב היה שותה ביצה, ועושה חור קטן. אז תפרנו את הביצים ריקים, ושם ברווז על הראש, והיה הולך ועושה בק בק בק, כאילו הוא בוגר. עוד לא עברו שבועיים, והרבנית כבר בהכנות לפסח. בין ארגזי השמן וחבילות המצות, צפיתי על הטלפון. הרבנית נבחרה לקבל את פרס ישראל. אבל למרות ההתרגשות, מה שחשוב באמת זה לרוץ למחסן ולהביא עוד יין ולאחל לזה שכרגע נכנס חג כשר ושמח. התחלתי היה לי אולי מעתיים, לא יותר. לאט, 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 מתרבה. עכשיו זה 400 ו... 4,400. אם עוזרים, אתם גם עוזר. שתהיה בריאה, היא עוזרת הרבה, אז צריכים לתת לה, גם היא לבד לא יכולה, צריכים לעזור לה. אני נהנית שאנשים נהנים, יותר מה אני נהנית שאנשים שמחים שיש להם, לא רק אני יושב ליד השולחן, שמחה ויש לי הכל ואנשים... עניים אין להם כלום, אני שמחה שגם להם יש. זו השמחה שלי. כל הדברים שאת עושה, מה את רוצה שיזכרו אותך? יזכרו אותי, יזכרו, לא יזכרו, לא יזכרו. זקנה אחת הייתה בירושלים. צדקת הייתה וחכמה הייתה. וחיננית הייתה, וענוותנית הייתה. אלמלא שאין אנשים יכולות לדמות למלאכים, הייתי מדמה אותה למלאך אלוקים.